הקורונה הזו קיבלה שם מוזר, שם תימוני. אומרים שקורונה זה כתר, אבל תסתכל על הקורונה, היא נראית כמו כתר? היא דומה יותר כמו הדג הזה שמתנפח, נהיה קוצני. היו צריכים לקרוא לווירוס הזה אבו נפחה. אבל זה כנראה בהשגחה פרטית, קדוש ברוך הוא יכניס להם לחוקרים לתת את השם כתר, כי התפקיד של הווירוס הזה להראות את מלכות השם בעולם. כל הכוחי ועוצם ידי קרס. כל מה שאדם הרגיש, אני ואני ואני מנהל ואני עושה, פתאום לך עמי בוא בחדריך, סגור דלתיך בעדיך. רומא החריבה את בית המקדש הראשון, רואים מה קורה שם היום, יותר מסין שזה מקור הנגע. אנחנו לא בשמיים לדעת מה כנגד מה, אבל אדם צריך גם להפעיל את ההיגיון שלו. מלכות השם שולטת בעולם. הרב דסלר, כדאי לראות בחלק ג', כותב על הדברים ממש כמו תחזית של מה שקורה היום עם אדום, אדום זו רומא וכל הפרטים. הוא אומר שממש קריסה כזו של כל הכוחי ועוצם ידי, הכל ירד, ואז הוא אומר העולם נעשה יותר מוכשר, יותר מכין את עצמו לקראת הזמן של קבלת פני משיח, לקראת הגאולה.